אחיינית שלי התחילה ללמוד שפות בבית ספר, אז היא התייעצה איתי, היא שאלה אותי מה עדיף ללמוד, ערבית או צרפתית. כן. Okay. אמרתי לה, זה תלוי, אם את רוצה מתישהו לטוס לצרפת, אז ברור שערבית, כאילו. לא, אני אגיד לך איזה פונקציות יש, אפשר לשלם עכשיו עם האייפון 6, שמעת? נכון. יש אשראי ואתה סולק. שפעם נלחץ לך בטעות האייפון בכיס, במקסימום הערת את חברה שלך מתוך שינה. היום בונה, את נלחץ לך, זה טעויות, בונה, קניתי פרגולה, אני לא מאמין. מה אני אעשה עם פרגולה? קניתי מרגזס. אני אגיד לך מה מפחיד, לצלם חתולה מכוערת ברחוב, לשלוח לחברה שלך בוואטסאפ את התמונה ולרשום לה איזה מכוערת, ואז לקנות שהיא קיבלה את הטקסט לפני התמונה. זה מפחיד, האלה שהם מתבלבלים בדיבור, ואז שהם מתקנים את עצמם, הם חייבים להביל אותך, מכירים את האלה? לאיציק יש יום הולדת יום שלישי. רבי! אנחנו בשבוע הכי ארוך בשנה, זה שבוע של 7 ימים ו1 שעה שקיבלנו מהזזת השעון, ואני מקווה שניצלתם טוב טוב את השעה. סיפור אמיתי, נכנסתי לחניון ב1:30 בלילה. ב2 החזירו את השעון ל1. קודם כל אמרתי, בוא נחייבים לי כסף. אבל תקשיב, אני מסתכל על השעון, מסתכל על הכרטיס, אני אומר, בוא'נה, אני מעתיד. אני אמור להגיע לפה עוד חצי שעה. אני אגיד לך מה קרה. מה קרה? שלאחרונה בחדשות ובעיתונים מדברים הרבה על פשעי שנאה. זה כזה קטע חדש, פשע שנאה. מה זה פשע שנאה? כל פשע זה פשע שנאה. אין פשע שבא, לא יודע, מפרגון. רק תדע שאני לא דוקר כל אחד, אבל אתה באת לי טוב. אתה גם המריץ שחבר שלך, שחבר בא ואומר לך, יודע מה, אני אגלה לך סוד? נו. בוא אני אגלה לך סוד. עכשיו, זה תמיד הסוד הכי מאפן. בוא אני אגלה לך סוד. עבודה חזקה מביאה תוצאות. איך קיבלתי? זה כמו שאתה שואל, זה גם מרגיש, שאתה שואל מישהו ברחוב ואתה באוטו, איך להגיע לויצמן נגיד. נכון. ויש לך ירוק והוא דופק לך הסבר ארוך, מכירים את זה? עושים את זה כאילו זה הכי פשוט, אבל זה הכי מסובך. תזכור, זה פשוט, ימינה, ימינה, שמאל הכיכר, רמזור ימינה, כיכר, שמאל הכיכר, בריכה, שוחה, יוצא, מתנגר, פרסה, שפרעם. אז אני אגיד לך מה מרגיש. כמו מרגיש. שחבר בא ואומר לך משפטים כמו, איזה יום יפה, זה פשע לא לצאת ביום כזה. מה זה פשע? בחיים לא ראית מישהו בכלא, על מה אתה יושב? לא יצאתי ביום כזה. אורי, אני רוצה למחות על יוגורט שיורק עליך. מכירים יוגורט שאתה פותח אותו ופפפ, איזה זבל אתה. איזה זבל אתה. מצאתי חולדה בבית. מה? כל קיץ יש לי חולדה. כן, אמא שלי ישר, זה מחלות, אמא שלי בלחץ. עכשיו, היה לי מגנט על המקרר, מגנט מוזר, לוחץ חולדות במקום. לא יודע, במקום, ברור שבמקום, לא שיש לי איזה חולדה מבאר שבע שאני מסוכסך איתה, אני רוצה לשלוח אותי. תקשיבו, לא, סיפור אמיתי. אני מתקשר אליו, הוא אומר לי, גם אם נתפוס את החולדה, החולדה באה בלהקה של 5 עד 7 חולדות. כן, זה מלחיץ. זה חולדה או אתניקס? הם באות בבן. בסוף הוא תפס את החולדה, אמא שלי בלחץ. הוא תפס את החולדה, אמרתי לה, תפס את החולדה, ומה עם הלהקה? אמרתי לה, התפרקו. מה יהיה הטרנד הבא? יש את הטרנד הזה של למלא את הפופיק בתחינה? מה? אין שזה? בבעצם שיש לך טרנד חדש ואתה מביא לחבר'ה ותמיד יש את החבר שמתנסה מעליך ואומר שזה ישן הטרנד הזה. עכשיו הוא גם לא אומר שזה ישן, הוא לפעמים סתם מוציא ציל מהפה, נכון? הוא עושה לך כזה... ואם זה ממש ישן הוא מוסיף מהוואל בסוף. אורי! מה באמת מציעים? שיש כל הזמן ממציאים יום ללא משהו, היה יום ללא קניות, יום ללא פלאפונים, יום ללא מה עוד? פחמימות, סיגריות, יום ללא בשר, כל מיני... טחינה בפופיק. יום ללא טחינה בפופיק. עכשיו יש יותר מדי ימים, כבר אין יום להכניס משהו, אז צריך לעשות יום ללא ללא, שזה כאילו... אם מישהו יגיד בוא נעשה יום ללא גלידה, לא, לא, זה יום ללא ללא, בוא נכבד את היום. היום ללא ללא.